מיכאל מסביר לנו עכשיו. עכשיו. לי את השכל. לא, עכשיו מיכאל יסביר לנו. תעשה לי חור בראש. סליחה, עכשיו אתה תסביר לנו על המכבים. תסביר, מה היה בגן היום? קרן סיפרה על הסיפור של המכבי. כן, שמה? שהיא אמרה, אסור לגעת בספר בשולחן תצוגה. כן. ואז ילד אחד נגע ושם אותו לנוח. אוקיי. עכשיו תספר לנו על המכבים, על אנטיוכוס, על בית המקדש, מה היה? אנטיוכוס הפסיד, הוא אמר לכל יהודה המכבי. כן. כל יוונים, באו אותי! כל היוונים לא שמו, הם באו, ואז הם לקחו את ירושלים והם שמו ליהודים פסל. פסל. ואז הם שברו גם את בית המקדש. מה אתה אומר? וגם עכשיו הם חטפו להם את כל, את המגנים והרובים. אהה. זהו. זהו? זהו כל מה שיש לך לספר לי על חנוכה? כן. מה אתה אומר? מה עוד שאלו אותך בגן? זה לא זנדיר, נכון? זה זנדיר, נכון? כן. תגיד לי, מה עוד שאלו בגן? זה זנדיר. כל הכבוד, אמא של דן, מיכאל. אמא של דן אמרה שאתה ידעת את כל השאלות. תגיד לי, מה עוד שאלו? שאלו עוד משהו? זהו, אבי. זה הכל. יפה.